בשבוע הבא, בבת אל הבתולה. גברי, יצא לבת אל להתחתן. רגע, והיא אמרה לו לא? דבר איתי כשיעבור לך, סבבה, גברי? אבל אני חושבת שאת לא מספיק טובה לבן שלי. אני והיא באותו חדר, אין מצב, לא קורה. שאני אבין, אתה מציע לי שוחד? ממש, ממש לא. תודה על הדאגה מקודם. בת אל הבתולה, סדרה חדשה. שני עד רביעי בשמונה בהוט בידור, בהוט VOD וגם בהוט פליי. הוט, הבית של היצירה הישראלית.